ברוכים הבאים לפודקאסט של לשכת המסחר ישראל קפריסין. בפרק של היום נעסוק בתחום היזמות נדל"ן בקפריסין. כידוע, בשנים האחרונות קפריסין הפכה לאחד היעדים המסקרנים ביותר למשקיעים הישראלים. היום אני שמח לארח את תמיר שכטר, שותף בחברת שונה גרופ. ננסה להבין יחד לאן השוק הקפריסאי מכוון, ננסה ביחד להבין איזו הזדמנויות יש בקפריסין, ולשם כך אני שמח לארח את תמיר. תמיר, שלום, מה נשמע? בוקר אור, קלימרה. קלימרה, שמח לארח אותך סוף סוף אצלנו בפודקאסט. אני יודע שאתה הרבה על הקו, אבל הנה, מצאנו את הזמן, ואנחנו פה. ברוכים הבאים שוב. תודה רבה, שמח תמיר, להיות. אתם באחת החברות היזמיות הישראליות הגדולות בקפריסין. כבר שנים אני יודע שאתם פועלים שם. אתם גם חברי הנהלת לשכת המסחר ישראל קפריסין, שזה באמת חשוב לציין. תמיר, אתה ואני יודעים את הביקוש ההולך וגדל מהצד הישראלי בשוק הנדל"ן הקפריסאי. אשמח קודם כל שתספר לנו, למאזינים, על חברת שונה גרופ, איך הכל התחיל, וקצת רקע באמת עליכם כחברה יזמית בשוק הנדל"ן הקפריסאי. בשמחה. קודם כל אני אתחיל בזה שמי תמיר שכטר, אני נשוי למעיין, יש לי 3 ילדים, ילד בן 13.5, ילד בן 11.5, וילדה קטנה בת 8.5, קטנה שלי בכל אופן. שונה גרופ קודם כל במהות שלה היא חברה משפחתית, עם זיקה מאוד מאוד גדולה של חברי ילדות. מי שיפד את החברה במהות זה אורי חונה, שהוא שותף לחיים, שותף לדרך. אנחנו חברים מגיל 4, אז היסוד המוצק שלנו בהחלט הוא יסוד קודם כל משפחתי, משם צמחנו. מעלינו, כמו בכל, אני חושב שבכל מקום ואספקט בחיים יש מישהו שמפקח עליך מלמעלה ודואג לתת לך או את הטיפים הנכונים, או למקד אותך בעשייה. יש לנו את האח הגדול של אורי, שהוא מבחינתי כמו האח הגדול שלי לכל דבר, נבון, בהכשרת רואה חשבון, מחזיק בארץ משרד עורכי דין וחשבונאות מעל 25 שנה, עם עשייה מבוססת, יחד עם שותפו לדרך גיל גירון. אז בכל אופן אנחנו מגיעים ממקום מאוד מוצק. שונה התחילה את הפעילות שלה לפני כ7 שנים לערך, כחברה שמתעסקת בשיווק, לאחר שחקרנו ולמדנו תאי לאורכו ולרוחבו, למעשה כולל ההיסטוריה, כולל מה שקשור בפיתוח, וזיהינו הזדמנות בגדול להיות שם, זיהינו את היכולת לבוא ולהתפתח יחד עם המקום. אנחנו מתעסקים אך ורק באזור לרנקה, זה המיקוד שלנו, בזה אנחנו מאמינים. כמובן שקפריסין כמרקחה יפה מאוד, ואנחנו מאוד מאמינים בה. והצוות הוא בעצם צוות מקומי, שזה מה שנקרא יסוד, אבני היסוד שנמצאים, שזה אנחנו, ועוד צוות גלובלי שחלקו ממוקם בקפריסין וחלקו ממוקם בשאר אירופה. לצורך העניין גרמניה עד פולין ואזור בריטניה, שלמרות הברקסיט עדיין מהווים קהל מאוד מאוד איכותי שמגיע ורוצה לפרוש בקפריסין. נתחיל דווקא משאלה כללית יותר, איך אתה מגדיר היום את שוק הנדל"ן הקפריסאי? אני חושב שקודם כל במהות שלו שוק צומח, שוק שנמצא בעלייה מתמדת. אם אנחנו מסתכלים על גרף הזמן, אנחנו רואים שכל שנה יש לנו עוד התפתחות ועוד התפתחות ועוד התפתחות, ואני יודע שהמילה הראשונה כשאומרים קפריסין זה לימסול, זה הדבר הראשון שיעלה כאסוציאטיבי. בירת ההייטק הקפריסאי. לחלוטין. בוא, אני צריך להזכיר שבסוף מדובר באי, עם רבי קומות, שלא נופל מתל אביב ביופי, כשאתה רואה את זה מול העיניים, כשאתה נוסע על ההייווי ואתה מגיע לכיוון לימסול, ומשתקף בפניך הנוף הזה, קשה לו לאהוב, אבל אני חושב שזה היה הטריגר שהוביל אותנו להבין לאן אפשר להתפתח, לשאלתך. אוקיי, ואתם בחרתם דווקא להתמקד בלרנקה. נכון. רוב היזמויות שלכם, שתכף נדבר עליהם בהמשך, הם בלרנקה. למה דווקא לרנקה ולא לימסול? קודם כל אני חושב שחשוב תמיד כדי לייצר צמיחה או לייצר עידוד, צריך להיכנס לאזור שנמצא בהתפתחות ולא אזור שהוא כבר מפותח. לימסול היא די מבוססת, טווחי המחירים שם נעים, ובלרנקה אנחנו זיהינו שבעצם כל מרכז העיר, הרי אתה יודע, אני יכול לתאר על סיפור פשוט, כשאנחנו מקבלים לקוחות, אז אנחנו עושים להם סיור אמיתי בתוך העיר, להבין איפה הם נמצאים ולאן הם הולכים, ומה הם בעצם פרקי הזמן שלוקח להגיע ממקום למקום. אז אתה יודע, אני אתאר את החוויה של הלקוח. לרנקה, קודם כל, השדה תעופה בינלאומי, נמצא בלרנקה. כן. הפרוקסימיטי של ישראל ללרנקה
היא מדהימה, משדה התעופה מעל 16 טיסות, כמעט כל תקופה, קיץ, חורף, ינואר, פברואר, כולל דצמבר, אפשר להגיע לקפריסין, אין שום בעיה של טיסות, אין שום בעיה של הגעה, שזה מאוד חשוב מבחינתנו. שניים, כשנוחתים, קל מאוד לראות את אגמי המלח מצד ימין ומשמאל, ואז ייכנס ישר לעיר על הטיילת של מקנזי, עד לפיליקודס, טיילת התקלים, ואנחנו רואים שכל הצפיפות בעצם נמצאת במרכז העיר, ויש שם חדש לצד ישן, והעיר ההיסטורית הזאת שנקראת לרנקה, יחד עם היותה זוכת פרס העיר האירופאית התרבותית, לסטאט 2030, שזה מדהים מבחינתנו. אנחנו זיהינו שכל קו החוף, על רצועת החוף של דיקליה, השכונות שמוכרות היום המון לישראלים, זה ליבדיה, או רוקליני, והשכונות שבעצם גם מזוהות הרבה יותר עם הרכישות הישראליות, ובכלל עם הרכישות הכלליות שנמצאות בקפריסין היום בתחום הנדל"ן, הם בעצם אזורי הביקוש. כל קו החוף שהתנקה למעשה ממכלי הגז שכולם זוכרים, כי בוא נאמר את האמת, לפני 10 ו-15 שנה אנשים תיארו את המקום הזה כמקום לא כל כך פסטורלי, ואני משתמש במילים עדינות, ואנחנו דווקא זיהינו את ההזדמנות שם, ויותר נכון, מי שמיקד אותנו זהו את ההזדמנות, זה נבון, ואמר חבר'ה, פה תהיה צמיחה, תעצמו עיניים, תפתחו עיניים, אנחנו צריכים להיות פה. מי שדאג ללוקיישנים מצוינים כמובן זה אורי, שידע להביא את הלוקיישנים, את המיקומים, את העבודה המשותפת עם הקהילה המקומית, כדי לייצר מה שנקרא שיתוף והידוק ביחסים, שהיה מאוד מאוד חשוב לנו ליישם. והקהל יעד שלכם הוא יותר אנשים שרוצים להשקעה, יותר אנשים שבאים למגורים, רילוקיישן? אני חושב שמה שזיהינו בהתחלה, אני אדבר על מרוץ השנים, כי זה השתנה. האפיון השתנה עם הלקוחות. בהתחלה אנשים חיפשו דירות נופש. זה בעצם מהות ההגדרה של נדל"ן מעבר לים. לאחר מכן, אני חושב שתקופת הקורונה קצת ככה ידדה לאנשים. ההתחלה שלה חיפשו מקום מפלט, מקום בטוח להגיע אליו, להרגיש יותר רגועים. פה היינו ככה שרויים באיזה לוקדאון, ושם די נעילו את החיים בצורה יותר מבוסתת. ובמקום השלישי היום שאנחנו רואים, ואנחנו רואים את זה לאחרונה עם כל המלחמות שאנחנו חווים לצערי, שזה הופך להיות מקום של ביטחון, הרגשה של ביטחון, הרגשה של נוחות, הרגשה שאתה רוצה לבסס איזה מעמד קהילתי כזה או אחר, שיגרום לך שקט עם הילדים, עם המשפחה, וגם לך, באופן אישי, למרות שישראל זה הבית, אין משהו אחר. אתם נכנסתם איכשהו בתקופת הקורונה. נכון. ומהמחקרים שלנו בלשכת המשרד שאנחנו מדי פעם עושים, ראינו דווקא את המגמה של הביקוש, דווקא מהתקופה הזו של הקורונה, איפשהו בשלהי 2020. נכון. שם התחיל הביקוש, שם התחיל, וזה צומח משנה לשנה. אמנם לרנקה, לימסול, פאפוס, שיורד גשם על כולם. כל הערים נהנות מביקושים. ומאז שנכנסו הישראלים לשוק הנדל"ן הקפריסאי, אם זה יזמים, אם זה משקיעים, מה השתנה שם? כמובן, אנחנו רואים עליית מחירים, אבל אתה מזהה משהו גם שהשוק הקפריסאי רואה, אוקיי, יש פה קהל ישראלי בתור משקיע, יש פה יזמים ישראלים חזקים, שהיזם הישראלי מחליט להיכנס, הוא נכנס, והוא בא עם כסף. משהו השתנה גם בצד השני, הוא מצליח להסתגל, לא נקרא לזה לעולם חדש, אבל כסף חדש שנכנס לאי הזה. אני אחלק את התשובה שלי לשניים. קודם כל, זה קצת אחרי הקורונה, הקורונה נתנה את הבוסט הראשוני, כן. ואחרי הקורונה אנחנו התחלנו לראות יותר עלייה לרגל, והתחלנו גם לראות יותר עלייה לרגל של יזמים ישראלים, שזה מבורך. כן. באופן כללי, הדבר החשוב שמבחינתנו הוא יסוד, חשוב מאוד להבין, זה לשמור השם הטוב. שלנו בתוך האי, כישראלים, ושלנו אל מול הקפריסאים, שזה לא פחות חשוב, אם לא הכי חשוב. זה לדעת, לעמוד בתנאים המקיימים, להתנהל בצורה רעותה, נאותה, ולהבין שאנחנו לא בעלי הבית, אנחנו סך הכל באנו להתארח באי השכן, וצריך לכבד את הכללים. זה הכי חשוב בעולם מבחינתנו, וזה כלל מנחה. ואז אנחנו בעצם זיהינו מה שקורה בכלל עם התנועה, שאנשים הבינו שהם יכולים לעשות עליות ערך בכסף לא גדול. אם אנחנו הולכים 5-6 שנים אחורה, כן. אנחנו דיברנו על דירות חדר סביב ה-130-140 אלף יורו, מה שהיום אנחנו כבר לא מוצאים יותר, כן. כי למעשה מי שהאמין והביע אמון ולחץ על הכפתור של העבר כספים מישראל לקפריסין לפני 4 שנים, עשה חייל היום. נכון. עשה חייל לחלוטין, ועשה חייל במקום בטוח. באיחוד האירופאי, אני חוזר ומציין את הדברים שהם מאוד מאוד חשובים. אמנם, היא בתוך המזרח התיכון, כן. אבל אנחנו שייכים לאיחוד האירופאי. וזה מה שיפה, וזה מה שנותן את הביטחון בניהול העסקה.
ללא קשר ממי קנית, ואנחנו נדבר על זה כנראה בהרחבה אחר כך. אני חושב שגם אחד הדברים שאנשים זיהו, ואני אשתמש בציטוט של מישהו שהוא בכיר מאוד, אבל אני לא אזכיר את שמו כרגע, כשרואים צינורות על קו החוף, ורואים טרקטורים, ורואים סימן שמשהו קורה. תחליט אם אתה רוצה להצטרף או לא רוצה להצטרף, נכון. זה שלך כבר. אבל היה קשה לראות את זה, זה האמת, כי קו החוף היה מלא בבלוני גז, איך רצועת כזו, חוף כזו יפה, רבויה בבלוני גז ומחלים והכל, איך? וזה מה שיפה, הכל נעלם, הכל כבר מאחורינו. שזה בעצם אתה מכוון לפרויקט שנקרא Land of Tomorrow. בהחלט. שזה פרויקט של, ממה שידוע לי, כ-350 קילומטר רבועים, של פרויקטים שיהיו לכל רצועת החוף. נכון. מסחר, מגורים, מלונאות, שממש יהפוך את לרנקה ספציפית, ממש לעיר אטרקטיבית יותר. בהחלט. אני רק רוצה להגיד משהו אחד שהוא מאוד מאוד חשוב, וצריך לדעת להסתכל עליו. הביקושים תמיד קיימים. ההיצע הוא יחסית נמוך. זה, אני גם שולח תמיד, מי שמגיע איתנו לסיור, לך תבדוק. כן. אל תסתמך רק עליי. אני יכול להיות הערך המוסף של בסיס העסקה שלך, אבל אני לא בסיס העסקה. ההחלטה מגיעה ממך. ומה שאנחנו מזהים באופן כללי זה שאנשים הבינו שקודם כל, גם תוכנית המרינה, דרך אגב, אנחנו ככה שכחנו ממנה לגמרי, שהיוותה איזה סוג של עוגן ללקוח הישראלי, שתהיה פה מרינה ותהיה פה צמיחה. אני חייב להגיד שגם זה שכרגע נמצא בתהליכים, וכנראה זה יחודש, זה לא פגע בתהליך, כי הפרויקט Land of Tomorrow, שהוא באמת פרויקט שאפתני גדול, מדהים, שהולך רק גילוי נאות, אנחנו לא קשורים לפרויקט, אבל הוא יושב מול הפרויקטים שלנו, ואנחנו נהנים מהטראפיק שהוא יוצר, אנחנו מבינים שהתמורות הולכות להשתנות, זאת אומרת, גם מחיר למטר צפוי לצמוח באופן מהותי, אז כל מי שבעצם עשה רכישות, שריונים, הוא נהנה מזה מכורח הנסיבות, וציר החוף הזה, המדהים של ארנקה, הולך לשנות את פניו. אז מה שציינת עכשיו, זה מתחבר לשאלה הבאה שלי, אתה חושב שעדיין המחירים הם עדיין אטרקטיביים? נדבר כרגע על ארנקה, מה שאתם מתמחים בו. התשובה שלי מחולקת לשניים. אם נשווה את זה לשוק הישראלי, בהחלט כן. חד משמעית כן, כי אנחנו ב-700, 800 וגם לא במיליון שקל, לא קונים שום דבר בישראל. בשום צורה. ואני לא רק חושב שהוא אטרקטיבי, אני חושב שאורחות החיים שקפריסין נותנת לקיים, גם מבחינת מזג האוויר, גם מבחינת עצם העובדה שכמעט ולא משלמים ארנונה, אוקיי? הנכסים בקפריסין, אפסי, 100 יורו בשנה לנכס מיליון יורו בערך, עצם זה שיש שם עידוד להשקעות של חברות, מס חברות עלה עכשיו ל-15, היה 12.5%. אז זה אני אציין בתור רואה חשבון שיש את ההטבות לחברות הייטק, שמגיעות ל3%, שזה באמת כלום. רף התושבות, שמקנה היום אפשרות לישראלי שלא יכול להחזיק בדרכון אירופאי, ברכישה של מעל 300,000 אירו פלוס מע"מ, כמובן גם לרכישה מצרפית, אם הוא רוכש שני נכסים במקביל, הוא יכול לקבל תושבות קבע באי, משהו שהוא מדהים בהחלט, ונותן לו יתרון יחסי בכל עת להיכנס לאי גם במצב חירום, כי למעשה יש לו בית באי. אבל אני חושב שגם יש היום משהו שאני מזהה, זה בעצם קניות סנטימנטליות. אם בעבר בן אדם היה אומר לי, תשמע, אני רוצה תשואה, אני רוצה שהנכס יהיה, אני רוצה להזכיר אותו, היום שבן אדם מקבל את המוצר, הוא אומר, תעצור. אני קודם כל רוצה ליהנות ממנו. אני רוצה, בשבילי, לנכדים, לילדים, זה משהו שלא היה. ואני חושב שאחד הדברים שנותנים יסוד מוצק לרכישה, זה להבין ממי אתה רוכש, עם מה הוא מגיע. חד משמעי, כן. מה היכולות שלו, עם איזה חברות הוא עובד ביחד, מי השותפים שלו לדרך. במקרה שלנו שיש לנו חברות בורסאיות שהן יחד איתנו בתוך הפעילות ונותנות עוגן חזק ורציני. איזו חברות? יש לנו את חברת נתנאל, כמובן, נתנאל גרופ, שהיא חברה שפועלת בישראל מעל 50 שנה, שכעת אנחנו מתחילים איתה עוד מעט 2 פרויקטים שכבר קיבלו יותר. יש לנו את חברת דורסל, סינן מערכות שאיתם אנחנו בונים פרויקט על הים. דורסל שותפים גם בקניון מיימול, אם אני לא טועה בלימסול. אתה אמרת וגם צודק. לחלוטין, כן. אז אנחנו נמצאים ביסוד מאוד יציב, מוצק, ואנחנו בעצם נותנים ללקוח הישראלי הבנה, שאנחנו פה כדי להישאר, למי שרוכש מישראל, הוא בכלל, כל מי שעושה, אתה יודע, בדיקת נאותות מהעולם, הוא רוצה לדעת ממי הוא קונה. חד משמעי. כי למכור זה קל, לתחזק זה קשה, ובסופו של דבר לתת את המפתח, זה הכי קשה. אז מי שלא יודע לעשות את הפרמטרים האלה, לא צריך להיות. לפני שניכנס לעניין של היזמות, ובאמת ספר לנו מאחורי הקלעים בתור יזם איך הכל הולך, יש המון קהל שרוכש נדל"ן בלרנקה.
אנחנו בלשכה מקבלים המון פניות מאנשים, מכוונים אותם לחברי הלשכה, ושואלים אותנו שאלות שאני אין לי תשובה מלאה לתת. אם נצלול רגע לתוך לרנקה יש אזורים, יש אורוקליני, יש ליבדיה, יש פרווליה, יש קיטי, יש מנעור. נכון. אשמח מהנקודת מבט שלך, אם תוכל לנתח באמת כל אזור, מה הפלוסים, מה המינוסים, ומה אתה חושב הוא יהיה האזור הבא בתוך לרנקה. אז קודם כל אני רוצה רק לענות למה שאמרת, הנושא היזמי הוא יותר, אני יותר משייך אותו לאורי. אורי יותר יזם בנשמה שלו, אני ככה שותף לדרך בנושא הזה, אז אני אתן לו את הרספקט, כי זה מה שנכון. אני יותר מתעסק בפיתוח האסטרטגי, יותר במה שנקרא ניהול וקידום הפיתוח הבינלאומי, כדי להבין איך אנחנו מייצרים עוד טראפיק לתוך האי, ותמיד אני חושב על האי, אני לא חושב רק עליי. כן. אתה חייב להבין שבסוף, כמו שאמרת מקודם, כשיורד גשם, הוא יורד על כולם. כן. אז אנחנו, כחברה שנמצאת ופועלת, צריכים לדעת איך אנחנו מייצרים מה שנקרא PR ללרנקה. אני חושב שגם דיברנו על זה הרבה מהכנסים שישבנו בכנסי המסחר, איך אנחנו בעצם משרתים את קפריסין קודם כל, לא רק את עצמנו, כי זה מאוד מאוד חשוב, כי בסוף הוא פוגש בקפריסאי ברחוב, הוא שותה קפה, וזה. אז תראה, אני אגיד קודם כל שאני חושב שאין bad location, אין מקום שהוא מקום לא טוב, שאלה מה אתה מחפש. אם אנחנו נסתכל עכשיו, אנחנו נלך לאזור שדה התעופה, אז בעצם פרווליה זה שכונה יפהפייה, שוכנת על חוף פארוס, על כל קו המים, ובתוכה אנחנו נמצא יותר וילות, ונמצא יותר אזורים שיחסית מבודדים ושקטים. זה אפיון שונה לחלוטין, למרות שיש בתי ספר, אבל זה לא תוסס. זה אזור שבוא נגיד בחורף, אתה תרגיש טיפה את השוני. זה לא אומר שזה לא טוב, כי יש לקוחות שמחפשים רק את זה ספציפית. קיטי, אזור בהתפתחות, כפרי, מאוד יפה, כיף לבקר, אבל אני לא יודע להתייחס אליו כרגע בתור מרקחת נדל"ן. למרות שיש יזמים ישראלים שמתחילים את הפעילות שם עוד מעט, ונברך אותם על כך קודם כל. ואם אני מתייחס לאזור של מרכז העיר, אז יש פנינות, יש הרבה יזמים שככה חידשו, בנו במרכז העיר, אני חושב שמרכז העיר הוא מדהים, יש שכונות מסוימות כמו פאנו רומני, ואזור האמריקן אקדמי, אזור טיילת התקלים קצת קשה למצוא בניינים, ואם זה יהיה במחיר מאוד מאוד גבוה, זה בערך קו שני לים, והשכונה שהיא הכי בעיניי מושכת ואטרקטיבית, ומשכה את המון הישראלים, ותמיד אתה שומע את המילה ליבדיה, כן. לא יודעים להגיד ליבדיה, אז אומרים ליבדיה, אז אזור ליבדיה שהוא בהחלט מוקד משיכה מאוד מאוד רציני לישראלים, כי הם זיהו בעצם את הפוטנציאל של האזור, הקרבה לים, בעצם זה שאתה יכול להחליט אם אתה על קו כפרי או קו עירוני, אתה מחליט, כי בסופו של דבר, המרחק בין שכונת ליבדיה לעיר, זה בערך 7 דקות, 8 דקות נסיעה, קו מקריוס שמחבר אותנו מהרדיסון בלו ועד למרכז העיר, הוא בעצם יוצר את הקרבה הזאת, הקרבה הדמוגרפית, ואני חושב שגם ריכוזי קהילות שהתחילו להיות בכל מקום, שאנשים רוצים לגור די אחד עד השני, מה ששונה פה בארץ, שאנשים מחפשים את המרחק, שם אנשים רוצים להתקרב, או להתאמה בתוך האוכלוסייה הקיימת, וגם מחפשים את הקרבה לבית הספר, מחפשים את הקרבה למרכזי הבילוי, מחפשים את הקרבה למרכזי התרבות והפנאי, וכולל הסופרים הגדולים שנמצאים באזור, מסטליוס ועד מטרו ואלפא מגה וכל הסופרים שבעצם מהווים, ורוצים לקפוץ רגע לשתות משהו במרכז העיר, ולחזור לישון בשקט. אנחנו גרים במרכז העיר, קצת קשוח, לא כזה קל. ואיך אתה מנתח את שכונת אורוקליני? שכונה מדהימה, אנחנו למעשה פוצחים בשתי חזיתות בשכונה הזאת אפילו. במהות שלה, אני חושב שמי שמגיע לאורוקליני צריך לעשות ציור אמיתי בתוך השכונה, ולצפות מלמעלה איך בעצם לרנקה נראית. ואחד מהדברים שמזהים שקודם כל יש עוד לאן להתפתח, היא שכונה מאוד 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 אותנטית. בראש ובראשונה, יש בה הרבה בריטים, אתה מזהה הרבה בריטים, לאחרונה ישראלים מאוד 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 אוהבים את השכונה הזאת, היא מאוד כפרית, היא דווקא רחוקה יותר מהים, 1.5 קילומטר מהים, אבל היא על ציר דרכים מרכזיים, החיבור ל-A3 לכביש המהיר, והיציאה לעין נאפה, פרוטרס, כל האזור הזה, אז ויש העתקה כרגע של בניין המוניציפליות לבניין האוניברסיטה מאתונה. זה השיח האחרון שהיה. שוב פעם? הבניין של העירייה של אורוקליני, שהוא בניין שלא מבייש שום עירייה במדינת ישראל, ענק, שכולל בתוכו גם ספרייה ישראלית, דרך אגב, לילדים הישראלים מהקהילה, עם ספרים בעברית. כן. ישמחו לקבל תרומות דרך אגב, הם תמיד אוהבים לקבל.
בנושא הספרייה, והאזור הזה ספציפית הולך להפוך, לפי השיח, כמובן אני אגיד בכורה, כן? כן. לאחת מהשלוחות של האוניברסיטאות מאתונה. אוקיי. אנחנו מוקמים בשכונה הזאת בשני פוזיציות, אחד במרכז הכפר, שנקראת פארק אורו, ועוד פרויקט שנמצא ממש על הכביש של 243 יחידות דיור, עם היתר כמובן, אנחנו כבר נתחיל לעלות על הקרקע ממש בקרוב, שנקרא זין, שם ההיסטוריה היוונית כמובן. אוקיי. ואנחנו מזהים את האזור הזה כאזור שצפוי לגדול, להתפתח ולהתעצם. יש באזור כבר יזמים ישראלים שעשו את הפעילות לפנינו, כמו קבוצת ליב, כן. E-Wave. מדהימים, כן. בהחלט, עשו מתחם מאוד יפה, כן. חייב לציין. ואני חושב שבאזור הזה ספציפית, אנשים מחפשים משהו אחר. משהו אחר. אני לא יודע לצבוע אותו, אבל כשאני נמצא שם אני מרגיש שזה שקט, שהוא שקט בלתי מוסבר. אבל דרכי הגישה, שבעצם מניידים אותנו ממקום למקום, נותנים לי את ההרגשה שאני לא רחוק משום מקום. הכל קרוב. הכל קרוב, לחלוטין, וגם ציר החוף שנורא השתנה, רצועת דיקליה, עם שבילי אופניים, וכביש דו-נתיבי מהיום, ובעצם יש חיבור, אתה רואה שהחיבור הוא ממש מפה והלאה, לתוך מרכז העיר, אז יש לנו יופי של טרנספרטי כזה בין העיר לבין האזורים המתפתחים. נצלול רגע באמת לעניין של הרוכש מול היזם. אנחנו רואים ברשתות אין ספור פרסומות, נכון. אין ספור משווקים ישראלים, חלקם רק משווקים, חלקם יזמים, ובאמת, המון. מה היית נותן טיפ לאותו קהל יעד ישראלי, לאותו משקיע, שבא ועכשיו יש בפניו לא מעט אפשרויות, מה לבדוק, מה לבחון לעומק, כמה דגשים שהוא ידע באמת, לפני שהוא חותם על עסקת רכישה, שיגיד, תמיר יגיד, הלו, תבדוק, א', ב', ג', לפני שאתה בכלל חותם, לפני שאתה שם דפוזיט, מאוד חשוב לנו, שהקהל הישראלי לא ייפגע. חד משמעית, אני חושב שאתה נכנס לדלת פתוחה, אנחנו מקבלים עשרות פניות של אנשים שהם לפני העסקה, אני בחיים, אני חושב כאג'נדה, וגם השותפים של הדרך, אנחנו לא נגיד משהו רע על מישהו אחר, אנחנו נגיד מה אנחנו היינו עושים, על מנת לבדוק את מהות העסקה ואת התקינות שלה. אז אני חושב שבראש ובראשונה, נדל"ן מקטטים ברגליים. זאת אומרת, שאני הייתי עולה לבדוק קודם כל, איפה אני קונה. יש המון חברות שיווק, כמו שאמרת, שחלקם רגלם לא נגע בקפריסין מעולם, והטלפניות שנמצאות כנראה לא מכירות את האי. חשוב לדעת לקנות ממישהו שמכיר את הכל, שאפשר לשאול אותו שאלות מפתח, והוא ידע לתת את התשובות הנכונות. לאחר מכן, אחד מהדברים שקשורים לצלול לתוך העסקה, זה קודם כל להבין למי שייך את הקרקע שאתה הולך לרכוש בה. האם היא נמצאת בבעלות הקבוצה שאתה רוכש ממנה, האם היא משועבדת, האם היא עדיין לא נקנתה בכלל, האם זה בכלל מה שנקרא so called קבוצת רכישה. אוקיי. זה דברים שחייבים להיות להיבדק. לאחר מכן, מי המשרד עורכי דין שמנהל את העסקה? איזה סוג של ביטחון הוא נותן לך בניהול העסקה? לאחר מכן נצלול להבין בעצם מי עומד מאחורי העסקה, איזה חברה מנהלת את תהליך העסקה, האם היא רק חברה משווקת, האם היא חברה יזמית, האם אני נמצא במקום שאני מקבל A to Z, אוקיי. שכל הפרמטרים מקיימים, גם נדאג לך לליווי, וגם נדאג לך לאכלוס, וגם נדאג לך להשכרה בסופו של דבר, ושלוש, עם איזה עוצמות מגיעים. מה זה אומר? אנחנו פוצחים אני חושב שזה אפילו ראשוני, בערבות בנקאית מלאה לרוכש הישראלי. זאת אומרת שמי שיבוא ויקנה היום, בפרויקטים, בג'וינט ונצ'ר שאנחנו מנהלים, עם קבוצת נתנאל, זה בעצם יקבל ערבות בנקאית מלאה לכסף שלו. זאת אומרת שבכל שלב נתון, הוא מוגן, לחלוטין. כסף כנגד כסף. שאין את המושג הזה, ערבות בנקאית בקפריסין. הם לא יודעים מה זה. לא קיים, משלמים לפי קצב בנייה. כן. אגב, זה לא סותר, כי עשרות פרויקטים הסתיימו ונבנו, וניהלו את הכל בצורה היקפית, אז ככה שאין עם זה בעיה, אבל אני יכול להגיד לך שבאופן מהותי, אם אני הייתי עושה את זה, אז הייתי בודק את העוצמות של החברה, ומה מגיע, וגם מה יש לו להפסיד. מה יש לו אותו יזם להפסיד. השם שלנו חשוב יותר מכל דבר אחר בעולם. לכן גם כשאנחנו מנהלים עסקאות, אנחנו עושים אפיון ראשוני. אנחנו בודקים מי הולך לרכוש את הדירה. היום אנחנו מזהים קהל שלא היה בעבר, זה לא העשור השישי השביעי לחיים, זה העשור השלישי, העשור הרביעי,
שבדרך כלל לא כל כך יודעים את הנתיב שהם הולכים אליו, ופתאום אוקיי. הוא צריך להתחתן, ופתאום הוא כנראה צריך לקנות דירה פה בדיור למשתכן, או מחיר מטרה, ואז הוא יצטרך לתראת את הכסף. אנחנו בוחנים מי הפרסונה. אנחנו לא נכניס אדם לעסקה, אם נזהה, שלא מסוגל לעבור את כל התהליך. אז זה עוד מנגנון הגנה שאנחנו נותנים. אנחנו רוצים להבין שאנחנו מייצרים את האלטרנטיבה הטובה ביותר עבורו, מבלי לפגוע בתהליך. בסוף יש לי עוד דיירים שאני צריך לשמור עליהם. כן. ואיזה נכס מבחינת הישראלים הוא הכי מבוקש? דירות חדר, סטודיו, וילות, 2 חדרים? תשמע, זה נורא תלוי באופי של הלקוח ובמה הוא רוצה לייצר. אם הוא רוצה לייצר סביבה משפחתית בעבורו, אז הוא ברוב הסיכויים ילך על וילה, שבווילה באמת התשואות הן מדהימות והביקושים אדירים, אין יותר מדי וילות חדשות בלרנקה. אנחנו רואים את זה עכשיו לאחרונה, ווילה של 250 מטר מגרש עם בריכה בנויה 147 מטר, יכולה להיות בערך עד 3,000-3,500 יורו לחודש. שזה שכירות. שכירות. אוקיי. שזה מדהים. כי וילה בערך עולה בממוצע בין 1.8, 2.1, אתה קונה וילה שקלים, אני מדבר על שקלים. שקלים, כן. וילה מאוד מאוד יפה, מסודרת, ואנשים מבינים את הפוטנציאל שיש בדבר הזה. אם אני קונה נכס ראשון מעבר לים, ואני לצורך העניין נמצא בין העשור הרביעי עד העשור השישי, רובם ירצו לקנות דירות one bedroom. one bedroom זה למעשה 2 חדרים. כן. חדר שינה, וסלון. סלון, 50 מטר. בשפה שלנו, רק אצלנו סלון זה חדר. נכון, כן. נכון. אז בגדול ירצו דירות כאלה, כי הן דירות יותר נגישות, מבחינת כן. רמות המחיר. אם האדם עצמו מבין שהוא מזהה שבישראל הוא כנראה לא יעניק לילדים שלו דירות, הוא ילך על דירות 2 חדרים, שזה בעצם 2 חדרים פלוס סלון, ויחפשו את הגודל. אבל הדירות בקפריסין הן לא כאלה גדולות. הן נכונות בעבור מה לקהל שצריך. המקומי, בדיוק, כן. בעבור מה שצריך, ולשוק הסוחרים האירופאי. אוקיי? הקפריסאים, כאומר ככה, הם לא חיים בדירות האלה, הם רובם עם בעלי אדמות, יש להם, הם גרים אצל ההורים, עד גיל יחסית מאוחר, הם יוצאים ללמוד מעבר לים, והאירופאים, אנחנו מזהים שהביקושים יחסית לדירות לא גדולות במיוחד, כמה שפחות תחזוקה, כמה שפחות גודל, לדעת לשמור על רמת מחיר שהיא נוחה ומתאימה להם. אוקיי, יש הרבה אפשרויות לקהל הישראלי לרכוש דירה מוכנה, דירה על הנייר, אתה רואה איזשהו הם הבדלים, או בתור משקיע, אתה אומר, עדיף לך על הנייר, עדיף לך כבר תקנה דירה מוכנה, אתה יודע כבר מה יש לך מול העיניים? תשמע, שאלה ממש טובה, קשה מאוד לתת עליה תשובה מדויקת 100%, אבל אני יכול לתת איזה משהו שהוא אולי, אם אתה מחפש מהרגע להרגע, קח את הדברים בחשבון, ותבין שיש השלכות, שהמחיר הוא יהיה בהתאמה, אתה קונה מוצר מוכן, כן. שאנשים מחכים 3 שנים לקבל את המוצר שלהם, ונהנים בעצם מעליית ערך ומכל הפיתוח הסביבתי, ומשלמים לפי קצב, נעלים את התזרים שלהם נכון, ואתה רוצה משהו עכשיו עולה יותר יקר. אם זה מתאים לך, זה עדיין עסקה טובה. השאלה, מה אתה מחפש? אם אתה אומר, תשמע, אני רוצה היום לפתוח את הדלת, להיכנס, לראות את הבריכה, לראות את הים, עזוב אותי מכל הדברים האלה, אז בהחלט כן. ההיצע הוא לא גדול. בהחלט לא גדול, הוא ממש ממש קטן אפילו. ואז אנשים נכנסים, אתה יודע, ממש בוררים, כי הם כבר מכירים. רוב האנשים היום מכירים את קפריסין מצוין. שוק קטן. שוק קטן, אבל עדיין אנשים חוקרים, ואני מאוד אוהב את זה. זה טוב, זה חשוב. אני מאוד אוהב אנשים שבאים עם ידע. אני ממליץ לכולם. חד משמעית. תעשו סקר, לא חייב מהדקה הראשונה להחליט שעולים וקונים, אפשר גם לעשות סיבוב וליהנות מהאוכל המקומי, וליהנות מהתרבות המקומית, ולהחליט שזה מתאים, כי בסוף אתה בא לבקר שם. תראה, מהמחקר שעשינו לאחרונה בלשכה, בקפריסין בממוצע כ-7,000 דירות נבנות בשנה. כ-1,000 דירות בממוצע, אין להם נתונים רשמיים כמו אצלנו, מדלן ודברים כאלה. כ-1,000 דירות בממוצע נרכשות על ידי ישראלים. והשאלה שחוזרת על עצמה תמיד, אוקיי, אנחנו קונים, אנחנו רוצים גם להזכיר את הדירות, מי הקהל יעד שאתם רואים אצלכם בקבוצה, שיבוא ויסחור את אותן דירות? תראה, לאחרונה אני מזהה עוד פעם, אתה יודע, וממש לאחרונה, ואי אפשר להתייחס לזה כמשהו שהוא מדיד, שהמון משפחות ישראליות עושות רילוקיישן, אוקיי? והמשפחות הישראליות בדרך כלל אוהבות להתיישב בתוך וילות, ופחות בבנייני מגורים. כי הם מחפשים את החינוכות, אומר, כבר העתקתי מישראל, שילמתי X, ופה אני יכול לעמוד בזה, אני אבוא ואני אחפש לעצמי וילה. אם אנחנו נפנה לשוק האירופאי, שזה בערך הקהל שמגיע, כי קפריסין נותנת עידוד הגירה, קודם כל. מיסויים מקלים, שהייה באי שבעצם נותנת לכם את האפשרות ליהנות ממס מקל, לצורך העניין לגרמנים. אז אנחנו מזהים לאחרונה המון, כמובן,
רוסים, אוקראינים שנמצאים בי באופן שוטף. כן, בריטים כמובן. בריטים כמובן, פולנים, צ'כים, גרמנים, שבאים ופשוט מעתיקים את החיים שלהם לאזור נוחות מבחינת, אתה יודע, אקלים, מבחינת תנאי מחיה, ואנחנו מזהים שהשווקים האלה הם השווקים שהתפסו תאוצה מעבר לישראלים. הישראלים זיהו את קפריסין, מכירים את קפריסין, עדיין רוכשים בקפריסין, אבל זה טרנד. זה תמיד איכשהו, זה יתאזן, אבל תמיד הביקוש יהיה, ותמיד יהיה כאלה שרוצים לקנות. כלומר, החשש הזה שהרבה פונים אליי, אומרים, ערן, תראה מה הולך פה, כמה דירות אנחנו רוכשים והכל, ועוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3, הכל יצא לשוק. כלומר, אתה אומר, החשש הזה, שימו בצד, הוא לא שדירות יעמדו לכם ריקות. כן, כי אני אגיד לך למה. בסופו של דבר דיברנו על ציר החוף שנבנה בקפריסין של Land of Tomorrow. הולכים להיות שם חנויות חדשות. אנחנו לאחרונה רואים כוח העבודה הקפריסאי הוא לא מספיק, מגיעים הרבה עובדים מיוון. הרבה סלוניקאים, אתה גם שומע את זה במבטא, אתה פשוט מבדיל אוטומטית. מי שמכיר את האי יודע להבדיל במבטא בשנייה, ואתה מזהה שיש הגירה של המון עובדים. השוק בקפריסין הוא שוק קטן, ואם אנחנו נסתכל על התרבות, מסחר, פנאי, זה מדהים מה שקורה שם. אז בונים את Land of Tomorrow. יש שם עוד 10,000 מקומות עבודה. בסופו של דבר צריך להגיע. אני לא אומר את המילה קזינו, ואני לא אומר את המילה, אני אומר את מה שהשוק בעצם צופה קדימה, כי בסוף יש התפתחות שהיא keep on going. עוד אנשים יגיעו לאי. אנשים שהם אנשים שיצטרכו לגור באיזשהו מקום. אוקיי? ואני חושב שגם שככל שקפריסין מחזקת את הקשרים שלה, ומבססת מעבדה כמקום בטוח, ומקום מבחינה, בוא נקרא לזה מבחינת הבנקאות, מערכת שמרנית, חזקה, מאוד. טובה, מאוד מגינה חזקה. עליך, אז הם מרגישים ביטחון. אנשים והיא מרגישים מאוד ביטחון. חזקה גם מאחר והם פחות נותנים מימון. הם לא כל כך מתלהבים לתת מימון. לא בדיוק, במיוחד לא לזרים, לכן שאתה בא, הרוב המוחלט עם הון עצמי, אז ככה גם המינוף של הבנקים המקומיים מאוד נמוך, כלומר, זה לא מה שלהם ב-2012 שהם חוו קריסה טוטלית, הם במקום אחר לגמרי. נכון. אני יכול להגיד לך שנעשה תיקונים, והתיקונים האלה אפילו היום פוגעים בנו, כי הקושי הוא קושי גדול מאוד, בדיקות נאותות, כן, תהליך ארוך ומייגע, כן. יכול להגיד לך שהחיות שלי באופן כלל לקחו משכנתה בשוק הקפריסאי, קשוח מאוד מאוד מאוד, צריך הרבה סבלנות. וטוב שכך, טוב שכך. ברור. אבל אני חושב שזה נותן ביטחון. מי שיבדוק את הבנקים ויראה את היתרות הון שלהם, ומי שיראה איך מנהלים חשבון בקפריסין, וכמה זמן לוקח לפתוח חשבון בקפריסין, יבין שזה בסדר גמור, זה טוב וזה משחק לטובתו. ואני גם חושב שבסופו של דבר, היום נהיה מגמה הפוכה בתוך קפריסין, שהרבה חבר'ה מלימסול, פאפוס, פתאום מתחילים לדבר על ארנקה. נכון. זה לא היה. כי היא קצת יותר זולה בסחירות, אז אנחנו מזהים גם מעבר מלימסול של סוחרים לארנקה, חברות הייטק שאנחנו מכירים מקרוב, כי קודם כל הם משלמים, וזה אני יודע בוודאות, סחירות למטר במרכז העיר לימסול, כ-40-50 יורו למטר, זה מחירים של מרכז תל אביב, נכון. המגורים לעובדים יקרים, ואז אנחנו מזהים באמת מעבר גם של החברות הייטק או חברות אחרות, עוברות ללארנקה כי הסחירות יותר זולה, ואם הן עוברות לנרנקה, אז גם העובדים עוברים לנרנקה. חד משמעית. כי המרחק הוא לא גדול דרך אגב. כן. לא כזה פקוק, ואפשר להגיע תוך 45 דקות כן. ללימסול. ודבר שני, אני חושב שאם תסתכל על הכל, היינו עכשיו ביום חמישי האחרון בכנס האקספו, זה נקרא ריאלטון, זה קורה בקפריסין כמעט כל שנה בלימסול, בסיטי אוף דרים, ופתאום ראיתי שאני רואה הרבה יותר יזמים מלארנקה מופיעים, יותר מאשר בעבר, שלימסול באה והביאה את הכוח שלה ואת העוצמות שהיא יודעת לייצר, כי יש עוצמות מדהימות, אין ספק, ואנחנו רואים מגמה הפוכה, וזה מדהים. מי שהסתובב היום באזור לארנקה, זה התפתחות במרכז העיר, שיפוץ תשתיות מסיבי, מה שלא קיים במקומות אחרים. אני חושב שהעיר החדשה נבנית עם האינפרסטרקצ'ר, שזה בעצם כל התשתיות נבנים יחד עם העיר החדשה. אז אתה יודע שאתה הולך למקום נכון, ויש פעילות מאוד מאוד יפה בתוך לארנקה, מאוד מאוד יפה, קל מאוד לזהות את זה, אתה רק צריך לנסוע על האוטו, משדה התעופה לציר החוף, פשוט. תראה, הישראלים יזמים מטבעם, נגדיר את זה ככה. כולם בונים, כולם יודעים. והם רואים יזם אחד מצליח, גם ברוך השם התברכנו בזה הישראלים. נכון. עכשיו נניח יש יזם ישראלי מתחיל, הוא פה בארץ, הוא רוצה להתחיל בקפריסין, יש לו סכום מסוים. איזה אזור היית אומר לו, תקשיב, משה, שים את הכסף באזור הזה. שאלה טובה. בתוך לארנקה. אני לא בטוח שאני רוצה לענות עליה, סתם, אני צוחק. אני חושב תראה,
זה תלוי מה אתה רוצה לייצר, איך אתה רוצה לייצר אותו, ואם אתה מבין באיזה שוק אתה נכנס. כי אם אתה תרצה לבנות על ציר החוף, אתה צריך לשלם הרבה כסף היום. זה כבר לא מה שהיה לפני 4-5 שנים. כן. אם אתה תרצה לייצר איזה בניין אחד ככה להרגיש את החוויה של הבנייה, כן. כי בסוף יש התמודדות אדירה, מאדריכל ועד מפקח ברור, בנייה. תהליך לא פשוט. ונושא הבנייה הוא מפוקח לחלוטין, ורק קבלן קפריסאי מקומי יכול לבנות, אתה לא יכול להביא את מי שאתה רוצה. זה לא קיים בקפריסין. זה שוק מאוד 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 מסודר, שומר על אנשי המקצוע שלו, זה מאוד מאוד חשוב. הם נהנים מזה היום, ואני חושב שמה שקורה, זה שבסופו של דבר, אני הייתי ממקד את הדברים, אזור ליבדיה אורוקליני. ליבדיה אורוקליני. כן. מהשיחות שלי עם הרבה חברי לשכה קפריסאים, יזמים בתחום הנדל"ן, הם אמרו לי משהו בשנים האחרונות, ובאמת הם חוזרים על זה. אמרו לי, ערן, תקשיב, קפריסין תהפוך למונקו של המזרח התיכון. אתה מסכים עם האמירה הזו בשנים הבאות? או שהיא מתקרבת לשם? תשמע, אני חושב שאם מסתכלים על הכל, ולוקחים את זה ללונג ריינג', כן. כי בסוף, אנחנו כישראלים נהנים מקרבה של 40 דקות טיסה לקפריסין. נכון. בוא, תקשיב, זה יותר קצר מלהגיע כן, לתל אביב. נכון. אמיתי, אתה יודע, זה נדוש להגיד את זה כן. כבר, אבל אני אומר את זה בכל נכון. מקרה, כי זו האמת, אין מה נכון. לעשות. אני, באופן אישי, נהנה מקפריסין עם המשפחה שלי כל הזמן. אני מאוד אוהב את המקום. מאוד מאוד אוהב, אני נהנה, ואני לא מרגיש שאני משתעמם שם, כי כל פעם אני מזהה משהו חדש. זה מדהים. אתה יודע, אני יכול להיות במרכזי העיר, ולצאת, ופתאום אני אראה ובר שאני בכלל לא הכרת. לא נכנסתי אליו, יכול להיות הדבר הזה. אני מכיר את הכל, אז אני לא מכיר את הכל. אבל אני מאמין שכן, אני מאמין שבהחלט קו החוף של ארנקה, שיהיה Land of Tomorrow, ואני ראיתי שלאחרונה גם פורטרס, והעיירה פחות מוכרת, אבל מדהימה, מהממת. מדהימה, אזור מדהימה בין ביופייה. המהממים בקפריסין. נכון, חבל מדהים, יפהפה, מתפתח, ובונים עוד מרינה, והמרינה של עיינפה, עיינפה. שהיא פשוט מדהימה. כן. וראו שם התפתחות אדירה, וזה לא מבייש את מונקו. אז כן, ייקח זמן. ברור, ברור. זה השוואה קצת גדולה. 10 שנים. כן, אבל אני בהחלט חושב שזה יכול להיות, וזה יהיה משהו שימשוך אליו הרבה אנשים, שלא היו חושבים פעם על קפריסין או על ארנקה. אני גם רואה הרבה תזוזה מאזור דוביי. מעניין. שזה מפתיע. דווקא מדוביי. כן, לאחרונה גם, והרבה אנשים שבעצם אתה לא היית חושב שתפגוש אותם והתלהבו מקפריסין, נמצאים. אנחנו יודעים בלשכה שלנו שלאחרונה גם פורסם שקפריסין, לשכת המסחר שלהם, בקשר ישיר עם לשכת המסחר של הודו, שהודו זה מעצמה כלכלית בפני עצמה. הם קיימו פגישות שבוע שעבר בוושינגטון, עם חברות הייטק מארצות הברית, שיבואו ולהקים באמת סניף שלהם בקפריסין כשעצמה, שזה גם דבר מבורך, שכמובן מביא אותו אוכלוסייה חזקה, ואנחנו רואים את זה בלימסול, ולאט לאט זה גם הולך למעגלים מסביב, לארנקה כמו שציינו, פאפוס שהישראלים מאוד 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 אוהבים. בנדל"ן יש גם הזדמנויות, נקרא לזה סלש מגמות, אנחנו רואים בישראל היום לאחרונה, כמובן האנרגיה הירוקה אצלנו היא בשנים האחרונות סקטור חזק, יש גם את הדאטה סנטרים שרוכשות קרקעות בצורה, באמת, כל יום אתה שומע בכתבה כזו או אחרת, נכנסים, החברה הזו קונה פה וקונה שם, האם מתחילים לזהות את זה גם בקפריסין? כי קפריסין הוא שוק קטן, ובאמת כל רכישה מסיבית של קרקע, יכולה להעלות את העיר או את הקפריסין כשעצמה. צריך להישמר מזה גם באיזשהו מקום, מה שאתה אומר, כי בסופו של דבר אתה לא רוצה לייצר איזה מצג שווא, שהכל עולה, זה לא ככה, כן. זה לא המדדים בחיים. העלייה צריכה להיות עלייה יחסית מתונה. עדיף. אני מעדיף. כן. אני הייתי רוצה לדעת, קודם כל אסור לשכוח את הקפריסאים. הם גם צריכים לקנות דיור. כן. הם גם צריכים להתקיים בתוך האי. אז אתה לא יכול לייצר משהו שלא נגיש עבורם, כי אז אנחנו נהפוך למקום שפחות תרצו לראות אותנו נכון. באזור. צריך לדעת לשמור על הבלנס, זה אחד. 2, אני חושב שלאחרונה אנשים זיהו, כולל חברות נדל"ן גדולות בישראל, שקפריסין מייצרת אלטרנטיבה של עוד מוצר על המדף, מה שלא היה להם בעבר. כן. כי לפעמים השוק שלנו פה בתנודות, הוא רדום, אנחנו רואים הוא שהוא עולה, בקיפאון מוחלט. הריביות, המשכנתאות, אנחנו נמצאים פה באזור שבאמת אנחנו רואים שיש קצת... קיפאון מוחלט. כן, אני לא רוצה להגיד את זה, אתה יודע, כי באמת, אני לא בקיא בשוק כמו שאתה בקיא בו, כן. אבל אני יודע להגיד שחשוב מאוד לייצר את האלטרנטיבה, והרבה חברות זיהו את זה. לא הרבה חברות יודעות ליישם את זה נכון,
אוקיי? אבל הרבה חברות זיהו את זה, ואנחנו רואים את זה בתוך קפריסין. אנחנו רואים הרבה יותר ישראלים שבאים ורוצים ולתקוע יתד, וזה יפה וזה מבורך, רק תעשו את זה נכון, זה הכי חשוב. נדבר לסיום באמת עליכם כשונה גרופ. תן לנו קצת רקע על הפרויקטים שלכם היום, מה צפוי בהמשך, מה עשיתם עד היום, איזה פרויקט אתה ספציפית, אתה בתור תמיר, הכי מתחבר אליו מכל הפרויקטים שאתם יוזמים עד היום. תשמע, אני אגיד לך משהו, אני חושב שבאופן כללי בכל פרויקט יש טיפה מהטאץ' האישי שלנו, אני חושב, מהאהבה האישית שלנו לפרויקט, כי בסוף אתה עושה דברים מרגש, אנחנו נהנים מהעשייה קודם כל. העשייה והשייכות והרצון לראות את זה צומח, זה אחד. תשמע, אנחנו ממוקמים באזור ליבדיה אורוקליני, ואנחנו נמצאים כרגע כמעט ב5 פרויקטים שונים, 2 מתוכם עם היתר, דיברנו עליהם לפני כמה דקות, אחד זה פארק אורו, והשני זה זין, שם ספציפית לבד זה רק 300 יחידות דיור, אוקיי? כאשר אנחנו נתחיל את ההשקה ממש בקרוב, שאלת אותי מקודם על אזורים אחרים גם, נכון? אז פרבוליה זה אזור שמנצנץ לנו בזמן האחרון, ואנחנו בודקים שם אפשרויות, בהחלט, אבל אני חושב שלראות את ציר החוף, כולל 2 מגדלים שאנחנו עתידים להקים על קו המים, בסמוך לאוניברסיטה, יוצר איזה גיוון מסוים שאנחנו מעניקים ללקוח מכל העולם, כולל ישראל, שאם אתה רוצה דירת חדר או דירת סטודיו בתוך פרויקט כן. שהוא פרויקט סטודנטים לצורך העניין, אנחנו יודעים לתת לך. אם אתה רוצה דירה משפחתית, עם אזור מסחרי באמצע, בריכות, מכון כושר, ספא, כל הפסיליטי שאתה רק יכול לדמיין, גם את זה אנחנו יודעים לתת לך. אם אתה רוצה לקבל דירת 50 מטר, כן? בקו ראשון למים, בנוף שלא ישתנה לעולם, כנראה, כן, כן? אז גם את זה אנחנו יודעים לתת במחיר שהוא יחסית נמוך מישראל משמעותית. משמעותית. אז זה נורא תלוי מה אתה רוצה. יש כאלה שכנראה יעשו מיקס אנד מאץ', וזה היופי, צריך לייצר גיוון. ברגע שיש לך גיוון בתהליך המחירה, יש לקוח לכל דבר. אבל אני אישית מאוד מתחבר לפרויקטים שנמצאים כרגע בהתחלה. יש משהו בציר המרכזי הזה של אורוקליני, ולמשפחתיות שאנחנו הולכים לייצר יחד עם בנייה יחסית גדולה, ומרגיש לי שהאזור הזה ספציפית, הוא נמצא ממש בבוסר שלו. ואני אוהב, אני כתמיר אוהב כן. אזורים כאלה. להגיד לך שלא הייתי רוצה לגור קו ראשון למים? בהחלט כן. כן. אבל זה מה שאני מתחבר אליו יותר כרגע באישיות שלי. מעניין. תמיר היה מעניין, היה גם כיף, לי. היה מסקרן. גם לי. ניפגש בשיווק שלכם בקרוב בעזרת השם. או באחד הכנסים. או באחד הכנסים. בהחלט. שיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. תודה.